מאיה שני. איוון איוונוב מבולגריה על הכבוד. המתעמל הזה הוא מתעמל מאוד מאוד חזק, אנחנו נוכל לראות את זה ישר בתחילת התרגיל כאשר הוא יבצע את האלמנטים שחייבים לעשות על הטבעות. תרגיל בטבעות מחולק לשני חלקים, החלק הראשון הוא תרגילים סטטיים, תרגילי כוח, והחלק השני הוא תרגילי תנופה, מה שאנחנו נראה לקראת סוף התרגיל עד לירידה. אוקיי, הנה זהו צלב עם זווית. אני פה עולה לעמידת ידיים, אני מבין ש... אסור, זאת אומרת, רצוי שהטבעות יזוזו כמה שפחות. כן, זה אחד הדברים שקשה מאוד לעשות בטבעות, זה לשמור על הטבעות ללא תנועה. זאת אומרת, מותר שתהיה תנועה מדי פעם, אם תנועה כזאת עדיין מותרת, לא מורידים, אבל יותר מזה כבר מתחילים להוריד. ירידה לא כל כך טובה, בכלל תרגיל לא כל כך טוב. למרות שהוא מתעמל טוב, קורה שמתעמל טוב עושה תרגיל לא טוב, זה קורה בהתעמלות, לא? כן, ודאי, ודאי שזה קורה. אנחנו גם ראינו שזה קורה לאלוף עולם. שמקודם לא ראינו את זה בשידור חי, אבל אנחנו יכולים להגיד שהוא נפל, איוון איוונקוב נפל מהסוס ישר בהתחלת התרגיל. הוא הכניס את הרגליים קצת יותר מדי פנימה, מה שנתן לו תנופה לאחור.